אוקיי, שלום לכולם, אני יוטיוב חדש, קוראים לי נאור. אנחנו נעלה תכנים של פיפא, פורטנייט, GTA, מיינקראפט אם אתם רוצים, God of War, GTA גם. היום אנחנו נתחיל, זה סרטון פתיחת ערוץ. אנחנו נשחק היום בפיפא. אם אתם לא אוהבים פיפא תכתבו לי, אני לא אעשה אז. וזהו, התחלתי מדקה 15, משום מה זה לא צילם לי, אז הנה. אז עכשיו כן זה מצלם לי, ועכשיו אנחנו פה עומדים לשחק במשחק, ו-2-0 לי. שמתי גול מתי שזה לא צילם. הנה, ואם אתם רוצים לראות את הקבוצה שלי, תסתכלו אותה. הנה יש לי פה גם את הספסל שלי וזה. בעיקרון אני שחקן סבבה, יש לי הרבה מקום לשפר, ואנחנו בסקואד באטלס, לא נגד שחקנים אמיתיים. יכול להיות שאני אעלה גם סרטון מחר וזה. וכאילו אם אתם מרגישים שזה תכנים שאתם פחות אוהבים, אתם יכולים פשוט לכתוב לי את זה, וזהו. כאילו פשוט תכתבו את זה בתגובות, אני אקרא איזה עוד תכנים אתם רוצים שאני אעשה, וזהו. ו-4-0. טוב, בעיקרון אני יכול להעלות הרבה תכנים כאילו, אבל אולי לא יהיו ולוגים בערוץ הזה, כי זה הרי סרטון ראשון וזה, ואני רוצה שתיתנו לייק, תירשמו לערוץ, תשתפו את הסרטון אם אתם אוהבים את זה, ובאמת כאילו רק אם אתם תתמכו בי, אז כנראה זה ייתן לי תמריץ לעלות לעוד סרטונים, כי אם לא כנראה אני אפסיד. אופס, באתי בטעות. טוב, וזהו, כאילו אין לי כל כך הרבה נושאים לדבר עליהם, חוץ מזה שקוראים לי נאור, אני בן 10, וכאילו יהיה הרבה תכנים בערוץ, אני אנסה לא להשאיר אותו ריק. אוקיי, ואנחנו נגד רמה פרו במשחק הזה, זה לא נגד שחקנים אמיתיים, זה נגד המחשב. וזהו, כאילו הסרטון הזה ספציפית לא יהיה כל כך ארוך, משחק אחד וזהו. כאילו אין לי הרבה, לא נותנים לי אפשר, הייתי כנראה עושה עוד משחק. שיט, חטפתי גול. הייתי עושה כנראה עוד משחק אם היה לי את האפשרות, לא, משום מה יוטיוב לא נותן לי, ואם מישהו רוצה לשחק איתי אז בשמחה, כאילו יש לי אונליין, אתם יכולים לרשום לי את השם שלכם בפיפא, הכל יהיה פה. אוקיי, אני אשתף אתכם בדברים על החיים שלי וזה. כרגע יש איזה סרטון ראשון, אני ממש נרגש להיות פה במעמד הזה. וזהו, כאילו אתם מבינים, אז אני ממש מקווה שאתם אוהבים את הסרטון הזה ספציפית, כי זה הסרטון היחידי. כנראה לרוב אני אעלה או פורטנייט או פיפא, אבל מה שתרצו אני מעלה. הנה, וקמבינגה מקבל פה, מזלזל טיפה, אני מזלזל. קופה, פום פום, אימא לאיזה גול. טוב, 8-1 דקה 56.
אני באמת לא יודע איזה רמה זה, כי זה ממש קל לי, משום מה. לא חושב שזה אפילו פה, מה זה? טיפה מוזר. אופה, איזה סיבוב. חוליאן אלוורז הזה, תאמינו לי. שחקן היה שווה לקנות אותו באיזה 30 מיליון. ירידה בחנויות. שווה. בכללי הוא איזה שווה 140,000. היא מלא. איי איי, איזה ביטה גרוע. אני לא שחקן ממש טוב, אוקיי, אבל אני אשתפר. אני אשתפר כמובן. מה שישמח אותי, כאילו, באמת, אם אני אראה שאתם אוהבים את הסרטון הזה ספציפית כמובן, כי זה הסרטון הראשון שלי. מי שמבקש לכם, תירשמו לערוץ, שימו לייק, כאילו, תשתפו, תעשו כל מה שאתם יכולים אם אהבתם את הסרטון הזה, כדי שהערוץ ייפתח, שיגדל ויגיע לשיאים, אוקיי? ממש כאילו, זה הגשמת חלום שלי, רציתי להיות יוטיובר לפני 2.5 שנים, לא רציתי, ואז פתאום כזה הפסקתי, לא יודע, לא חשבתי על זה, ופתאום כזה אני ראיתי את היוטיוברים שממש כאילו, אני התחלתי לראות אותם לפני מלא זמן, ואמרתי שאני רוצה להיות כמוהם, וקוראים להם סולטיס, באמת יוטיוברים מטורפים. נגיד עכשיו, לפני שאני מקלטתי את הסרטון הזה, אז אני ראיתי סרטון שלהם, כן, את הסרטון החדש. אז בבקשה, אם אתם, אני אשמח מאוד גם אם תתמכו בהם אפילו, לא רק בי, אוקיי? כי זה ממש כזה, הם יוטיוברים, תקשיבו, שלא תמצאו בארץ, אוקיי? אין כאלה יוטיוברים בארץ, אתם מבינים? אין. אין דה גיים היחיד שאולי מתקרב אליהם, אבל הם מטורפים ממש. כאילו אני ממש שמח שיש כאלה יוטיוברים שמשום מקום התחילו לצלם, ובאמת מטורפים, עושים סרטונים משוגעים, ואני בשוק. אוקיי, אני לא האמנתי שיש לנו כזאת רמה בישראל, ברמה של מיסטר ביסט, כאילו באמת משהו מטורף. אומייגאד, כמה וינגה. אז זה אפילו לא היה כמה וינגה. אוקיי, כאילו זה אופסייד אפילו. הופה. אוי. מה זה היה? מה זה? מי זה? חוליאן אלוורז. אוקיי, לא, חוליאן אלוורז, מה זה? טוב, וזה כל מה שהיה להיום, חברים. יאללה, ביי.